בבניין שעשה שלמה לבית המקדש, בית המקדש הראשון, כתוב בפסוק, ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. מה זה היה הכוונה, חלונות שקופים אטומים? אומר רש"י, פתוחים מבחוץ ואטומים מבפנים. מה זה אטומים מבפנים? מתרגם רש"י, קצרים. קצרים בלשון חז"ל זה צר. מה שאנחנו קוראים בעברית צר, בלשון חז"ל זה קצר. שלא כדרך שאר חלונות אחרות העשויות למאור. מה הכוונה? כשאנחנו רוצים להאיר חדר, אז אנחנו פותחים חלונות. עושים חלונות שייכנס אור מבחוץ פנימה. עכשיו, עובי הקירות בזמנם, ודאי שזה היה ככה, אבל גם בזמן עובי הקירות היה עבה מאוד. עכשיו, ברגע שהפתח של החלון הוא צר, אז האור נעצר בצדדים, בדפנות של הקיר, של הקירות, ולא נכנס הרבה אור לחדר. לכן, מה היו עושים? היו עושים חלון, היו פותחים פתח מבחוץ, נגיד, מטר, ואז היו, כדי להגדיל את הזרימה של האור, היו עושים את הקיר הפנימי בכזו צורה, אלכסונית. ואז הפיזור של האור מהחלון נפתח פנימה ולא נשאר קלו, האור לא נשאר קלו בין שני הדפנות של הקיר. זאת אומרת, מקור האור נמצא בחוץ, זה השמש. הפתח של החלון הוא צר, ואז היה מתרחב כלפי פנים, ובפנים הילדן החלון, כן, היה מתרחב והולך, כדי שהפיזור של האור יהיה כמה שיותר לתוך החדר. בבית המקדש זה היה הפוך. בבית המקדש, החלק הצר היה בפנים. וכלפי חוץ, החלון היה נפתח החוצה. זה דבר שהוא אין בזה שום היגיון לעשות דבר כזה. הרי מקור האור הוא בחוץ. יש שמש, יאיר פנימה. אין שום עניין לעשות את הדבר הזה. צריכים להיות הפוך. לא זה מה שרש"י מביא. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. פתוחים מבחוץ ואטומים מבפנים. מבחוץ זה היה רחב, ואטום, קצר, צר, מבפנים, קצרים מבפנים, שלא כדרך שאר חלונות אחרות העשויות למאור. חלון רגיל שעשוי למאור, אז זה הפוך, בחלק החיצוני הוא צר, חלק הפנימי הוא מתרחב והולך, כדי שהאור יהיה לו פיזור, פנימה. להראות, אומר רש"י, שאינו צריך לאורה. אתה עושה חלון כדי שיהיה אור בפנים, להעיר את ביתו של הקדוש ברוך הוא, לא צריך שתעשה לו אור בבית. אין צורך בזה. כן? לא צריך לעשות, כן, לעשות אור לבורא עולם. טוב, זה רש"י בבית המקדש. ובהקשר הזה, תודה רבה, בהקשר הזה אנחנו מוצאים את המדרש. אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לנו אתה אומר שנאיר לפניך? אתה הוא אורו של עולם, והאורה דרה אצלך דכתיבו נאורה ימי שרי. ואתה אומר אל מול פני המנורה, הווי כי אתה תאיר נרי. הקדוש ברוך הוא, אתה הרי אמור להאיר לנו את האור, אתה אורו של עולם. אתה מבקש מאיתנו בעלותך את הנרות שנאיר, נדליק נרות בבית המקדש, אנחנו נעשה אור לבית המקדש, לך, אתה אורו של עולם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא שאני צריך לכם. אני לא צריך את האור של, שאתם תדליקו לי אור. אתם צודקים. אלא שתאירו לי כדרך שהערתי לכם. אלא אני מאיר לכם, אני רוצה שאתם תאירו לי בחזרה. למה? להעלות אתכם בפני האומות. שיהיו אומרים, ראו אח ישראל מאירין למי שהוא מאיר לכל העולם. וחז"ל מבארים במשל. משל למה הדבר דומה? לפיקח וסומה שהיו מהלכים בדרך. אמר לו פיקח לסומה, שניים הולכים בדרך, אחד עיוור ואחד רואה, פיקח וסומה. אמר הפיקח לסומה, כשניכנס לתוך הבית, הדלק לי את הנר הזה והאר לי, תדליק לי את, את הנר, תדליק לי את האור, ניכנס הביתה, תדליק לי בבקשה את האור. אמר לו הסומה לפיקח, בטובתך, אני לא מבין מה אתה אומר לי. כשהייתי בדרך, אתה היית מסמכני. נתתי לך יד, אתה הלכת איתי, הובלת אותי לכל מקום, אתה היית העיניים שלי. עד שנכנסנו לתוך הבית, אתה היית מלווה אותי, ועכשיו אתה אומר, הדלק לי את הנר הזה והאר לי.
מה העניין? אתה עכשיו שעתיים היית העיניים שלי, אתה צריך אותי עכשיו שאני אדליק לך את האור? מה, אתה לא יכול להדליק את האור לבד? אתה זה שרואה, אני העיוור. אמר לו הפיקח, אתה צודק, אני באמת לא צריך אותך, אני יכול להדליק את האור לבד. אבל למה אני אומר את זה? שלא תמחזיק לי טובה שהייתי מלאבך בדרך. וכך אמרתי לך, הער לי. הפיקח אומר לסומה, אני רוצה שתרגיש טוב. אנחנו שעתיים עכשיו יוצאים בדרך, ואני מלווה אותך, ואני העיניים שלך, ואני מאיר לך, ואני. אני רוצה שתרגיש בנוח שלא רק אני העיניים שלך, אלא גם אתה העיניים שלי. אז אני אומר לך, תשמע, אני נכנסים עכשיו לבית, בבית חשוך. אני צריך להדליק את האור. אתה יכול בבקשה להדליק לי את האור, שתרגיש גם אתה שאתה מאיר לי, לא רק שאני מאיר לך, אלא גם אתה מאיר לי. זה המשל. הנמשל, כך אומרים חז"ל, הפיקח זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר, עיני השם הם המשוטטים בכל הארץ. הקדוש ברוך הוא, בנמשל הוא זה שרואה, כל הוא רואה. והסומה, אלו ישראל, שנאמר, נגששה כעברים קיר. אנחנו כמו עברים שהולכים ככה צמודים לקיר, כן, עיוור שנמצא בתוך בית, איך הוא יודע ללכת ולא ליפול? הוא נצמד לקיר והולך עם הקירות, ככה הוא מרגיש איפה הוא נמצא. היה הקדוש ברוך הוא מנהיגן ומאיר להם, שנאמר, והשם הולך לפניהם יומם, בעמוד אש, בעמוד ענן, ולילה, בעמוד אש, להאיר להם. הקדוש ברוך הוא, העיניים של עם ישראל היה. כיוון שעמד המשכן, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, קרא הקדוש ברוך הוא למשה, ואמר לו, תאירו לי, אתם גם תדליקו לי אור. אני האור שלכם, זה נכון. אבל אני רוצה שגם אתם תרגישו טוב. תאירו לי, שנאמר, בעלותך את הנרות. בשביל לעלות לכם. בעלותך את הנרות, אמרנו, את זה כמו אם. כשאני אומר זה עם זה, זה כמו זה ואת זה. שניהם ביחד. את תמיד זה מרבה, מחבר. זה עם זה, זה כמו זה ואת זה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו. מה זה ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב? עם יעקב היה צריך להיות כתוב. אלה שבאו עם יעקב, מה זה את יעקב? את הכוונה עם יעקב. בהעלותך את הנרות, הכוונה היא בהעלותך את הנרות, עם הנרות, אתה עולה ביחד עם הנרות. הנרות, הדלקת הנרות בבית המקדש, היא מעלה אותנו. לא שהקדוש ברוך הוא צריך את הדלקת אור שלנו. זה בשבילנו, זה שאנחנו נתעלה על ידי זה. שאנחנו מאירים לבורא עולם. אמר לו, תאירו לי שנאמר בהעלותך את הנרות, הכוונה היא, עם הנרות, אתם מתעלים ביחד איתם בשביל לעלות לכם שאתם מתעלים. וזה מה שאנחנו רואים, כל מה שהאדם עושה, לעצמו הוא עושה. כשבן אדם, כן, מקיים מצווה, עושה משהו, זה לא שבורא עולם צריך את המצוות שלנו. על בורא עולם בכלל, אין מילים כאלה להגיד, בורא עולם צריך. הוא לא צריך שום דבר. אנחנו אנשים, בני אדם, אנחנו יצורים חסרים. ויצורים חסרים, אז אנחנו זקוקים לדברים, להשלמות. אבל זה אנחנו. אנחנו יצורים חסרים. אז אנחנו, עלינו אפשר לעלות בשם ולהגיד, צריך. אני צריך, הוא צריך, אדם צריך. אבל הקדוש ברוך הוא, אין דרך להגיד דבר כזה, הוא צריך. הקדוש ברוך הוא, מאיזושהי סיבה, בורא עולם רוצה שאנחנו נקיים מצוות. הוא לא צריך את המצוות שלנו. המצוות שלנו זה בשבילנו. זה להעלות אותנו. אנחנו מתעלים על ידי זה. בהעלותך את הנרות. אתה עולה עם הנרות ביחד. זה הכוונה. ורשי על המקום מביא את זה. בהעלותך את הנרות, כן? אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. ככה הפסוק אומר. מה זה אל מול פני המנורה? אל מול פני המנורה, הכוונה היא, כשמדליקים את הנרות, אז הבזיחים מסודרים, כן, יש לנו שישה קנים וקנה אמצעי באמצע. הפתילות, הן לא עומדות בקצה החיצון של המנורה, אלא בכל בזיח בקצה שפונה לפנים. כשאני רוצה לפזר אור, בדרך כלל אני אפזר את האור כמה שיותר. אני היה יותר מתאים שאת הפתילה ישימו בקצה החיצוני של הבזיחים, לא בקצה הפנימי יותר. אז למה עשו את זה ככה? למה אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות? אומר רש"י, שלא יאמרו, לאורה הוא צריך. כי הקדוש ברוך הוא לא צריך אור, מה אתה מאיר אור לבורא עולם? עצם הדלקת הנרות, וכל הסיטואציה של הדלקת הנרות, זה אנחנו לא מקיימים מצוות בשביל בורא עולם.
זה רק לעצמנו, זה מעלה אותנו על ידי קיום המצוות. הוא נתן לנו את ההזדמנות להתקרב אליו. ולכן בעלותך את הנרות, הסיטואציה של ההדלקה היא תמיד הנרות פנימה, לא מפיזור אור. נראה לך שאתה מדליק פה אור לבורא עולם, הוא לא צריך את האור שלך. אז הדלקת האור היא בצורה שלא מרבה אור. החלונות שהיה בבית המקדש הראשון, אטומים שקופים, שקופים אטומים, ראינו, רש"י מסביר, מה הכוונה שקופים אטומים? זה חלונות שלא מרבים את האור, אלא כביכול, בית המקדש מאיר החוצה. החלון היה צר מבפנים ורחב מבחוץ, החלון היה ככה, כאילו בית המקדש בורא עולם הוא אורו של עולם, הוא מאיר החוצה, ולא שהחוץ מאיר לתוך הבית. בורא עולם הוא צריך אור. הוא לא צריך את האור שלנו, הוא לא זקוק לזה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז כל קיום המצוות שלנו, כל העשייה של המצוות, הכל זה תמיד סביב העניין הזה שאנחנו מתעלים על ידי קיום מצוות. מתעלים, מתעלים, מתעלים. את מה אנחנו מעלים? את מה, עם מה אנחנו מתעסקים? אז דיברנו על זה וצריכים לחזק את היסוד הזה. אנחנו מעלים, אנחנו מתחזקים בגוף שלנו. הגוף שלנו, אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, היא ניתנה לנו כמו קטר שסוחב את הקרונות. הקרונות זה הגוף שלנו. הגוף שלנו הוא הבעייתי. ואנחנו צריכים לקדש אותו. ועל הנדנדה הזאת, כן, יש פה, מה שדמיין, כמו שהיינו ילדים, והיה נדנדה. צד אחד יושב הגוף, צד אחד יושב את הנשמה. מי יותר משמעותי, מי יותר משפיע? כשהגוף משפיע, אז הנשמה היא לא מתפקדת. הגוף מכריע אותה. או הנשמה משפיעה. יש כאלה שהם כל הזמן מצב נשמה, יש כאלה שהם כל הזמן מצב גוף, ויש כאלה כמונו, אנחנו מתנדנדים, בינונים, תלויים ועומדים, אנחנו מתנדנדים, גוף, נשמה, גוף, נשמה. ביידיש אומרים, יום אסל, יום באסל, ככה. לא, אנחנו לא סגורים על עצמנו, זה בינונים. אבל העניין באמת, למה באנו לפה? מי משפיע, מי אמור להשפיע על מי? ועלותך את הנרות, אנחנו מעלים את הגוף שלנו. הנשמה היא כמו קטר, היא משעבדת את הגוף לרצון קונה. והיה לנו עריכות גדולה על זאת, שדיברנו להתבונן על כל הדבר הזה שנקרא הגוף, עד כמה הגוף שלנו בתפקודים הפיזיים שלו, הוא חלש. הרגליים שלנו לא מציע, כמה אפשר? כמה הרגליים שלנו יכולות לעמוד על הרגליים? לא הרגליים, לא האיברי העיכול שלנו, לא הידיים, לא השרירים. האדם הוא יצור, יחסית לעולם החי, יצור די מוגבל. אנחנו זקוקים להרבה עזרים. חיות מסתדרות יופי ככה, בלי כלים, בלי שום דבר. חיות מסתדרות. אנחנו זקוקים להמון עזרה בשביל להסתדר. לעומת זאת, היכולות של הגוף שלנו לייצר דברים רוחניים אינסופיים, זה משהו פלא פלאות. אז הגוף יודע לעבוד, הגוף יודע לעבוד, הוא יודע לעבוד בעולם הזה, והוא יודע לעבוד בעולם הזה כדי לייצר עולם הבא. זה ההשפעה הגדולה, בעלותך את הנרות, קח את הגוף, תעשה איתו דברים באמת גדולים, כבר קיבלת הגוף, תעשה איתו דברים גדולים. לא לבזבז אותו על שטויות. לא לבזבז על שטויות. זה דברים חשובים שדיברנו בשבוע שעבר. אל מול פני המנורה, כן? אל תחשוב לאורה הוא צריך. זה רק להעלות אותך, רק להעלות אותך, תתבטל. תבטל את עצמך לרצון הבורא. עשה רצונך רצונו, כדי שיעשה את רצונו רצונך. תתבטל אליו, תתבטל. זה כל המעמד של מעמד הר סיני, פה הפכנו להיות לעם. כשאמרנו, נעשה ונשמע. ההתחייבות הזאת, ההתחייבות הגדולה הזאת, נעשה ונשמע, עושים עם הנשמה או עושים עם הגוף? עושים עם הגוף. הם חייבו את הגוף, אומרים, כל מה שתגיד, נעשה. נעשה ונשמע, הם לא ייתנו את זה, בוא נשמע, נחשוב, נראה, אולי מתאים. נתנו התחייבות, הגוף יעשה הכל. כל מה שתגיד, חתמו על צ'ק פתוח, ביטול מוחלט, אולי זה דברים קשים. אין קשה, הכל, עד הסוף, עד מסירות נפש. פה נכנסנו, שיעבוד גדול, ופה בנקודה הזאת, כן, כשיצא הדיבור מפי בורא עולם, כתוב פרחה נשמתם. דיברנו על זה בהמון שיעורים לפני חג השבועות, פרחה נשמתם. פרחה נשמתם זה אומר, היה כמו, הגוף מת. כל מה שהגוף מייצג שהוא רוצה לקחת, הוא יתבטא לגמרי.
הם נהיו כמו רק נשמה, נשמה בלי גוף. נעשה ונשמע, טהור נקי, לגמרי לגמרי. זה היה המעמד, ככה התחיל מעמד של מתן תורה, ככה הוא התחיל. ואחרי שהמעמד הזה נתפס, החזיר להם את הנשמה, עכשיו אנחנו חיים עם הנשמה בתוך הגוף, והגוף כל הזמן אמור לעשות מה שהנשמה רוצה. ולא כמו שאנחנו רגילים שהנשמה עובדת אצל הגוף. אצלנו ביומיום שלנו, ההתנהלות היומיומית שלנו היא התנהלות הפוכה. אנחנו כל הזמן חיים על המתח הזה של ה... אני רוצה ואני רוצה ואני רוצה, בא לי, מה אנחנו קוראים לזה, בא לי, בא לי את זה, בא לי את זה, בא לי את זה. אנחנו חיים על המתח הזה של רוצה, יש לנו חשקים. וכשאנחנו רוצים משהו, אנחנו פונים אל המוח, בוא תעזור לי, איך אני משיג את מה שאני רוצה. אז בעצם בכזו סיטואציה, כשזה המנגנון עובד, מה שהקטר זה הרצון. והקרונות, כן, הקרונות זה המוח, זאת אומרת, הרצון מכתיב למוח מה לעשות. אני רוצה את זה, אז אנא המוח, תכנן איך עושים את זה. אני רוצה את זה. והאדם לא עובד לפי שהמוח הוא הקטר, הנשמה הקטר. הנשמה מדברת לא בשפה של רוצה, אלא בשפה של צריך. נשמה אומרת לגוף, גוף יקר שלי, צריך עכשיו להתפלל. אז יאללה, במחלה, תקום, קום, לך להתפלל. הגוף מדבר בשפה של רוצה. הנשמה בדרך כלל מדברת בשפה של צריך. אתה צריך להתפלל, אתה צריך לברך, אתה צריך ללמוד. עכשיו צריך כל דבר, מה צריך לעשות? והגוף אומר, אין לי כוח, לא בא לי. לא בא לי, אין לי כוח. עכשיו השאלה בנדנדה הזאת, מי מכריע? הנשמה מכריע? היא מכתיבה לגוף את הקצב? או שהגוף מכתיב לנשמה את הקצב? המצב הלא תקין, שזה אצלנו רוב הזמן, רוב הזמן בהתנהלות היומיומית שלנו, אז אנחנו פועלים לפי מה שבא לנו, לפי מה שאנחנו רוצים. זה אומר שהנשמה שלנו משועבדת לגוף שלנו. הנשמה זה אני והגוף זה אני. איפה משקל הכובד? אני נותן משקל כובד לדחפים. דחפים זה הרצונות. והרצונות, היום קצת נדבר על זה בהמשך, הדחפים מתחלקים בעצם לשלושה רבדים. יש את הרובד הנמוך ביותר, זה התאוות. תאוות זה כל הדברים שקשורים לדברים החושניים. אני רעב, אני צמא, כל מה שהבשר ודם מרגיש. הדברים החושניים, דברים שנתפסים בחמשת החושים של הגוף. זה הרובד הכי נמוך. אתם יודעים, בן אדם שאתם תראו אותו כל היום רק עסוק ב... רק עם הגוף שלו. לא מעורר כבוד. לא מעורר כבוד, כל הזמן. אין לו טיפה שאי רוח. הרובד הכי נמוך בשיעבוד זה אל הנפש. הנפש זה הכבד, זה החלק הכי תחתון, זה תאוות. החלק היותר גבוה, יותר גבוה, שם נמצאים הרגשות. הרגשות זה כבר יותר זך, יותר נקי מתאוות. זה לא שניצל, זה לא פסטה. פה זה כבר מדובר על משהו יותר רציני. זה אוהב, זה שונא, זה מעריך, זה מזלזל. זה רגשות, עולם שלם של רגשות. ותשימו לב שאנחנו באמת מחלקים את החיים שלנו, הרגעים שאנחנו עסוקים, מתמכרים לתאוות של הגוף. וואי, זה נוח לי, נעים, אל תזיז אותי עכשיו. גוף, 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 נטו, גוף, גוף. אין נשמה, אין בן אדם, אין כלום. זה חמור. יש רגעים שאנחנו מאוד פעילים, אבל פעילים רגשית. אנחנו מאוד אוהבים, אנחנו מאוד צונעים, אנחנו מאוד כועסים, אנחנו מאוד רגועים, אנחנו מאוד רחמניים, מאוד אכזריים. אנחנו פעילים. הגוף פעיל, אבל הוא פעיל ברובד טיפה יותר גבוה. רובד רגשי. יש רובד יותר גבוה. זה כבר רובד שכלי. כל האידיאלים המזויפים שיש היום, זה חשוב, זה חשוב. מחשיבים כל מיני דברים. זה לא תאוות כל כך, זה גם לא רגשות כל כך. זה דברים שכליים. מסביר לך. זה ככה, זה טוב, זה זה. לדבר פוליטיקה. זה טעים? זה רך? זה מפנק? לא. פוליטיקה זה נעים לאוזן? העין נהנית מהמראה? ממש לא. זה לא נתפס בשום אחד מחמשת החושים. לדבר פוליטיקה, גברים אוהבים לדבר פוליטיקה בדרך כלל, אין בזה שום דבר שהוא חושני, דבר שהוא פיזי תאוותני. זה עולם רגשי? קינה, שנאה? זה גם לא כל כך.
אצל הפוליטיקאים, כן, תראו אותם איך הם צועקים, איך הם שונאים. הם כן, זה החיים שלהם. אבל אתה, זה ראש ממשלה, אתה אידיוט. זה ראש ממשלה, גם אתה אידיוט. זה לא ממש משנה לנו. זה יותר בשכל. אנחנו נלחמים על האמת. זה נכון, אבל הוא לא צודק, וזה כן נכון. אנחנו נלחמים על האמת. זה הנאה. אנשים מתווכחים ואנשים, זה... מדברים שטויות, מדברים שעות שטויות, אבל זה גשמק, זה טעים, זה טוב. אבל איפה ההנאה? זה הנאה שכלית. זה לא בגוף ולא ברגשות, זה יותר גבוה. אז אנחנו בעצם מחולקים, אבל זה כל הנקודות שאנחנו לוקחים בעצם עם שטויות אבלים, דברים של העולם הזה, ואנחנו לוקחים את הגוף שלנו עם כל חלקי הנשמה שלנו, גוף כל כך מפותח מבחינה הפיזית שלו, פלאי פלאות. זה מעבדה משוכללת הגוף שלנו. לוקחים כזה גוף משוכלל עם חלקי נשמה שהם אינסופיים, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, ופשוט מבזבזים את שתי הדברים הנהדרים האלה, את המפעל הענק הזה שיודע לקחת חומרים, כן, לקחת תפוח ולפרק אותו לכימיקלים, כמו מעבדה. אתם יודעים, כדי לפרק תפוח לכימיקלים ולויטמינים, אתם יודעים איזה מעבדה, איזה גודל מעבדה צריך? הגוף שלנו עושה את זה בלי שנרגיש אפילו. אתה לוקח כזה בית חרושת מפותח, שמולבש בפנים, כן, נרנך, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, חלקי נשמה אינסופיים, ואתה פשוט יושב, לוקח את שתי החלקים האלה ומבזבז אותם לדבר על פוליטיקה. עכשיו שעה, מה פתאום, ואנשים יושבים. נראה שבשביל זה לא חבל לבזבז את זה? זה תן לשתי קופים שידברו על זה. זה לא מעניין אפילו. זה משעמם וגם לא יוצא מזה גם שום דבר. מילא יוצא מזה גם משהו, אבל לא יוצא. אבל אתם מבינים מה שאני בא לומר? קיבלנו פה, קיבלנו עולם, למה אנחנו עושים איתו? זו מחשבה, יש פה נדנדה, גוף ונפש, מי עובד אצל מי? הגוף אצל הנשמה או הנשמה אצל הגוף. אנחנו מוצאים בצורה הקיצונית ביותר, ממש, זה חטא אדם הראשון. שם כתוב, ותרא האישה את העץ. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים. יש כאן מילה של תאווה, תאווה, תאווה. תאווה זה משהו שלא קשור לרוחניות. עכשיו, קשה להסביר מה זה אדם וחווה. מבחינה רוחנית, כן, שומדים את המקובלים, הם לא היו נראים כמונו, הם לא חיו בעולם שלנו. הם היו יצורים רוחניים לגמרי, הם היו יותר גבוהים ממלאכים, באיך שהם היו. שתבינו, מלאכים ראו את אדם הראשון, ורצו לומר לפניו קדוש, קדוש, קדוש. מה שאנחנו עושים, מקדישים את בורא עולם. שהמלאכים זה לא איזה חבר'ה פסיכים. מה, לא היה איזה מלאך אחד שאמר חבר'ה, אתם מתבלבלים, זה בן אדם, זה לא אלוקים. זה משהו גבוה מאוד היצור הזה. הדבר כמעט הפיזי היחיד שאפשר לקרוא לו, הרמח"ל ככה אומר, הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו. קובל ענק. כאילו הדבר היחיד כמעט שאפשר לקרוא לו שהיה פיזי זה כי אומרים שהיה לו גוף. אבל חוץ של להגיד היה לו גוף, זה גוף שמלאך היה לו. מה בדיוק איזה תאווה הייתה שם? מה בדיוק, איך אפשר להסביר את הדבר הזה? זה מאוד מאוד קשה. בכלל אדם הראשון הכל ירד, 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 והעולם קיבל צורה דומה למה שאנחנו רואים היום. אנחנו עוד יותר גרוע ממה שהיה. אבל דומה למה שאנחנו רואים היום. זה אדם הראשון לא חי בספירה הזו, הוא לא היה נראה כמונו. כל העולם לא היה נראה כמונו. אחרי כן אדם הראשון הכל ירד, ירד דרסטי. ירדו. אני לא יודע להסביר, וזה לא כל כך משנה גם לנו, באיזה ניסיון בדיוק עמד אדם הראשון, אדם וחווה. אבל שמה באותו מקום גבוה, גבוה, הכי גבוה שהם עמדו. הדבר הזה שנקרא תאווה היה שם. זה כמו שאנחנו מתאווים למשהו? לא, גם לא דומה. אבל היה שם איזה משהו דק עדין, שבדרגות הגבוהות, תן לכם את זה בצורה משלית. לא יודע אם ראיתם פעם את הטכנאים שמרכיבים לוויינים. יש טכנאים, אנשים שמשווים, מרכיבים, בורג לבורג, מחברים. כדי להיכנס לאולם איפה שהם עושים את זה, עוברים חדרים שלמים שיש בהם ממש מפוחים, מפוחים ענקיים, והמפוחים האלה כל
שריד של איזה גרגר אבק שאולי בטעות יש על הבן אדם, זה מנקה אותו. כולם שם עם מסכות, כולם שם עם מסכות פנים, ועובדים כמו מעבדה ביולוגית. עכשיו מה, מרכיבים פה לוויין, זה ברזל לברזל, בורג לחוט, מחברים, מה עכשיו? דברים מאוד מאוד עדינים, שם כל גרגיר אבק יכול להשבית לוויין של איזה 100 מיליון שקל. כל גרגיר אבק בתוך המערכת יכול לפגום. ומכונית זה לא נורא, תפתחו מכסה מנוע, תראו מה שולך שם, לא כזה... אבל מלוויין זה לא ככה. מאוד מאוד יקר, הוא עובד בתנאים מאוד מאוד קיצוניים, שם זה חייב להיות נקי נקי. עכשיו, לכלוך הורס כל מערכת טכנית. כל מערכת זה נהרסת מלכלוך. בלוויינים זה יכול להיות גרגיר אבק. במכונית צריך להיות משהו הרבה יותר מסיבי שייכנס כדי שיהרוס את המכונית. בסדר. אבל בשניהם הלכלוך הורס. כשאנחנו לומדים את הפרשה של האדם הראשון, זה כמו לדבר על לוויינים, כשלי יש מכונית. בחיים לא ראיתי איך לוויין נראה, לא יודע מה זה בכלל. זאת אומרת, זו סוגיה של לכלוך. אצלו זה מערכת מאוד מפותחת, מאוד עדינה, הלכלוך שם זה גרגר אבק. זה לא משנה, תלמד את הפרשה, תעתיק אותה אליך, אליך לעולם שלך. אתה מתעסק עם דברים אחרים לגמרי, אבל אותו פרינציפ, אותו פטנט. אצל חווה כתוב, היא ראתה תאווה אולי עיניים. היה משהו, מה זה בדיוק, מה זה היה אצלה, אני לא יודע. אבל משהו שנקרא תאווה. המשהו הזה שנקרא תאווה, אתם יודעים לאן הוא לקח את אדם וחווה, לאיזה מקום זה לקח אותם? קרא לכם בחז"ל. אמר רב יהודה, אמר רב, אדם הראשון, מין היה. מה זה מין? כופר. מה שאנחנו קוראים זה כופר. אדם הראשון נמצא בגן עדן, רואה מלאכים, הוא נביא, מדבר עם בורא עולם, ועליו אומרים מין היה. הוא היה כופר. שנאמר, ויקרא השם אלוקים אל האדם, ויאמר לו, אייקה. מה זה אייקה? אן נטה לבך. לאן הלכת? אני אמרתי, לא לאכול, אתה אוכל. מין היה. כופר. מה זאת אומרת כופר? איך אומרים, אחרי שהוא עשה את העבירה, הוא הרבה יותר מזוכח ממה שאנחנו. אז מה אנחנו? זה לא משנה. הוא היה לוויין, אנחנו בקושי מכונית. הוא היה לוויין. שם הגרגר אבק יכול להשבית את כל המערכת. בדרגות הגבוהות האלה זה כבר מין. זאת אומרת, אם נכנס לתוך מערכת נקייה, נקייה ומזוככת, המערכת האידיאלית, המערכת שאליה אנחנו אמורים להגיע, אנחנו בסופו של דבר אמורים להיות אדם הראשון. אם נכנס דבר כזה שנקרא תאווה, זה כזו חציצה שיכולה להרוס את כל המערכת. אפשר להפוך מאדם הראשון בגן עדן למין, לכופר. זה רק נותן לנו קצת טעם כשאנחנו בחיים בעולם שלנו, ביומיום שלנו, מתעסקים תאוות, כל אחד אוהב מה שהוא אוהב, מה שהוא אוהב, מה שהוא אוהב, לא דברים אסורים, לא בהכרח דברים, גם מה שמותר. יותר מדי אנחנו שקועים בזה, אוהבים את זה, מתמכרים לזה, מגרים את עצמנו בזה. עם מה אנחנו משחקים פה? אדם הראשון, בפרינציפ הזה, כשהוא שיחק, הוא הגיע למין היה, לכופר. זה פתח גדול מאוד לפרשה, למה ביהדות, בכלל, בכל עבודת השם, יש הדגש כזה, יש הדגש. העבודה היא עם הגוף, כמו שאמרנו. מה הצד השני של עבודת השם עם הגוף? הצד השני זה לעשות או עבירות, או גם דברים שמותרים, אבל אין שום מצווה לעשות אותם. צריך לדעת, עיסוק מוגבר בדברים האלה, זה בסופו של דבר, עוד רגע תראו שזה כפירה. אצל אדם הראשון, תאווה הוא לעיניים, זה התגלגל מין היה, כופר היה. זה קצת קיצוני. איך מתאווה זה נהיה רחוק מדי, איך זה יכול להיות? אומר הרמח"ל, זה בספר דעת תבונות. אבל האדם הראשון נתפתה בתחילה אחר התאווה והתשוקה שלו. ואז חזר וחשב סברות רעות כדי להקל לעצמו. איך האדם הראשון נהיה? ככה זה נראה. איך הוא נהיה מין? איך הוא נהיה כופר? הוא בעצם רצה לאכול מהעץ, אבל אסור. מה קורה כשאסור לי לעשות משהו? אסור. אז אני מתחיל להמציא כל מיני סיבות. כן, נכון, זה אסור, אבל עכשיו, בדיוק בסיטואציה הזאת, דווקא מותר, יש שיטות שמקילות. אני בכלל, ספק יהודי, מתחיל למצוא כל מיני סיבות, תירוצים, הדבר הזה, ספק ספקה, שלוש ספק ספקה.
מאמי סבל, פנינו סבל, הוא מוצא את הפתרון בסוף. רגע, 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 רגע. אם היית לומד את הסוגיה עכשיו, לא בשביל לאכול, סתם ללמוד את הסוגיה, אתה היית עכשיו אומר את כל האבלי האבלים האלה? בחיים לא. לא היית מדביק אחד לאחד. מה הבעיה? אתה רוצה לאכול את זה עכשיו. זה הבעיה. אדם כשהוא רוצה משהו, אז הוא מתחיל לעשות כמיני תירוצים, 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 והסברים, דחוקים שבדחוקים, ורוב דחוקי נמס, בסוף הוא מתיר את מה שהוא רוצה. זאת אומרת, הסוגיה של כפירה, של לעוות דברי תורה, ולכפור. סוגיה של כפירה מתחילה מאיפה? מתאווה פשוטה קטנה. בא לך משהו מסוים, בא לך לראות בצורה מסוימת, בא לך ללכת בצורה מסוימת, בא לך לעשות מה שאתה רוצה, זה הבעיה. הקמאה, אתה לא מיש לבוא להגיד, זה מותר, אתה יודע שזה אסור. אז אתה מתחיל, קודם כל לפתור את הבעיה שזה יהיה, נכשיר את השרץ, ואז ממילא אתה גם עושה את זה. אבל בעצם המגרש הוא לא שם, המגרש הוא בתאווה הקטנה, בא לך משהו מסוים. והרי זה כאין מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה בגמרא מסכת סנהדרין. לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם עריות בפרסיה. במדבר. סואגל. עבדו עבודה זרה. מה נסגר איתם בעבודה זרה? עבודה זרה? הם רצו גילוי עריות. זה מה שהם רצו. אבל אסור. מי אמר שאסור? אלוקים. אז נחליף אותו. נמצא משהו אחר, וזה יהיה מותר. מה הבעיה? לא עבדו ישראל, כן, לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם עריות בפרסיה. ועל זה אומר הרמח"ל, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, האדם הראשון מין היה. איך הוא נהיה מין? איך הוא נהיה כופר? הוא רצה לאכול מהעץ, היה פיתוי. בדרגות שלו, גרגר רווק, לא משנה עכשיו, אנחנו לא עכשיו מדברים עליו. בואו נדמיין שאנחנו עכשיו שמה, עברנו את ה... ניסיון ונפלנו. איפה נכשלנו? בכפירה? לא, נכשלנו בתאווה. רצינו לאכול מהעץ, אבל אסור. אז עשינו כל מיני תירוצים ודברים כדי שיהיה מותר לאכול מהעץ. או אם תרצו, אפילו מצווה. עשינו בדרך כלל, אתם תראו שכשאנחנו בדרך כלל נכשלים במשהו, נהגתי בצורה מסוימת עם מישהו, ומישהו מגיע ומוכיח, אתה אומרת, שמה, זה לא יפה מה שעשית, דרך. אמרת לו, זה היה... אני לא אומר, וואי, טעיתי. מה אני אומר? אני לא בסדר? זה היה מצווה מה שעשיתי. זה מגיע לו ככה, מגיע לו יותר מזה, מידת הרחמים אני הפעלתי בו בכלל. אנחנו, כשאנחנו מתמודדים, אנחנו... אתה לא הפעלת מידת הרחמים, ולא שהוא רשע, ולא שהגיע לו. אתה התעצבנת, ולכן עשית. נקודה, פשוט, מה הכי... התעצבנת, לא שלטת בעצמך, וככה אמרת. אנחנו הופכים הרי אצלנו... כל כישלון לאידיאל. כל כישלון אישי שלי, זה לא כישלון חס וחלילה, זה פרינציפ אצלי. אתה לא מבין, זה פרינציפ. אני אדם עקרוני, לא ככה, ככה אני רוצה, כן. לא נכון. לא נכון. אתה משקר את עצמך. אני לא יכול להתמודד עם זה שאני מקבל ציון נכשל. אני לא מסוגל להתמודד עם זה, זה קשה לי, זה כואב לי. אני נכשל? מה פתאום? אז אני הופך את הכישלון לאידיאל. זה השורש של חטא אדם הראשון. רצו לאכול מהעץ. ואני אומר שוב, לא להתבלבל, אנחנו לא מדברים עליהם, הם חיו בעולם, זה לא העולם שלנו. אבל תורה וללמוד אני צריך, זה אומר שאנחנו מדברים עליהם, כאילו אנחנו במקומם. איך זה היה עובד אצלי, איך זה היה תואם לי אם אני הייתי שם במקומם? אני רוצה לאכול מהעץ הזה, אני רוצה לאכול. אז אני אחפש כל מיני תירוצים, כל מיני סיבות, למה יהיה מותר לי לאכול, להכשיר את זה. עד כפירה. עד כפירה. זה פחד לחשוב על זה. עכשיו, לנו תמיד זה נדמה שבן אדם הוא כופר בהשם, וסוף הדרדור שלו שהוא יעשה עבירות חמורות. ככה זה אצלנו בראש. אדם כופר בהשם, ואחרי שהוא כופר בהשם, אז הוא עושה עבירות ועבירות, והשם ישמור לאן הוא יגיע. זה עובד הפוך. הוא בעצם רוצה להשם ישמור לאן הוא יגיע. שם, את זה הוא רוצה. איך הוא יגיע לשם? אסור. אז הוא קודם, אז הוא, כדי להגיע לשם הוא כופר. זה לא שהכפירה הביאה אותו לשם. התאווה הביאה אותו לכפירה, לא הכפירה הביאה אותו לתאווה. לנו זה נדמה שהיראת שמיים שלנו, כן, היא שומרת עלינו, כן,
אתה תהיה זה זה, אז לא תגיע לשם. לא, לא, לא. אם אתה לא תעבוד כדי לא להגיע לשם, אז שם הזה ייקח אותך, את כל עירת שמיים שלך יזרוק לפח. זה המנגנון, ככה זה עובד. זה ה... אנחנו פה דברים שהם, דברים שהם יקריים מאוד בעבודת השם. אנחנו לא כל כך בקיאים בחוכמת הנפש, כן? חז"ל מלמדים אותנו איך זה עובד. חטא אדם הראשון זה אומר, שם זה הפרינציפ של כל החטאים שהיו ושיהיו. שם זה, תלמד את הסוגי הטוב, אתה תבין בדיוק מה קורה לך בכל רגע, כל שנייה, כל דקה. כן, אבל לי אין הצדה טוב ורע, ואין לאשתי לא קוראים חווה. נכון, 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 נכון. בשביל זה זה משל ואתה הנמשל. או זה, או זה המשל, או זה הנמשל ואנחנו המשל, יכול להיות, לא יודע. אבל זה אותו דבר בדיוק. זה לא שמי שלא מאמין מגיע בסוף למקומות נמוכים. מי שרוצה להגיע למקומות נמוכים, הדרך לשם עוברת דרך לכפור. הוא ייצר לעצמו. עכשיו, הכפירה הזאת היא מגיעה בצורות הכי קיצוניות, זה להוריד את הכיפה לגמרי, ולא לא מאמין ולא כלום. יש עוד הרבה דברים בדרך. לא, עכשיו מותר, רק זה, בעזרת השם מחר. הוא כופר לעתים כן, לעתים לא. הוא עושה איזה עבירה, אומר, הלוואי ולא יראני אדם. כן, אבל אולי הוא לא יראה, אף אדם לא רואה אותך, אבל בורא עולם רואה אותך. הוא ישן עכשיו. אל תעירו אותו. בורא עולם ישן עכשיו. כשאנחנו עושים עבירות, זה רק במתוך מחשבה שלא יראה אני אף אדם. ומה עם השם? אין השם, אין אצלי השם באותו רגע. אין אצלי השם באותו רגע. אז באותו רגע אנחנו כמו כופרים. זה מפחיד לחשוב על זה, אבל זה פשוט ככה זה. ככה זה עובד. מה, אני כפרתי ולכן חטאתי? לא. אני חטאתי ולכן כפרתי. אני דבוק בה. זאת אומרת, אמרנו, נשמה וגוף. אתה נדבק לגוף, אתה שוכח מהנשמה, מהנשמה ושמאיפה שהיא חצובה ומישהו חצב אותה. שכחת מהכל. שכחת, זה לא קיים. ברגע שזה בנדנדה כשהגוף מכריע, אין כלום. אז אין אלוקים. אמר נבל בליבו, אין אלוקים, אין אלוקים. אתם יודעים, זה נבלה. יש נבל ויש נבלה. אז יש נבל בבב. אבל אמר נבל בליבו זה בבית. כמו נבלה. מה זה נבלה? נבלה זה גוף שיצאה ממנו הנשמה. אז מה קורה לגוף? הוא נובל, כמו פרח שנובל. מת. אמר נבל בליבו אין אלוקים. ברגע שהנבל, כן, הוא אומר, כן, הוא נבל, הוא נבל, הוא מנותק מרוכניס. אז מה הוא אומר? אין אלוקים. זה לא שהוא אמר אין אלוקים והוא נהיה נבל. הוא נהיה נבל לפני שהוא אמר אין אלוקים. הוא נבל. אז הוא אומר אין אלוקים. הוא עושה מה שהוא רוצה. המשיכה לתאווה, הסוגיה של תאווה בנדנדה הזאת, זה לא מי שעוזב את השם, אז בסוף הגוף שלו יכריע אותו והוא יגיע למקומות נוראיים. זה נכון. אבל בעצם בעומק זה עבד הפוך. הוא קודם כל, הוא נתן לגוף שלו להשתולל, ואשר על כן הוא יגיע למקומות של אין אלוקים. זה יכול לקרוא לו פעם ביום, פעמיים ביום, או כל היום. יש כאלה שנזכרים בורא עולם רק בשבת, כי נותנים נשיקה לפרוכת. אז הם נזכרים שיש בורא עולם, בקשים סליחה יפה. זה לא מחזיק הסליחה עד הדלת. יש כמו כאלה. אז הוא מאמין או לא מאמין? לרוב לא, לפעמים כן. עכשיו, כל אחד זה עניין של רגעים, דקות, שניות. אבל זה המנגנון. זה המנגנון, זה פחד לחשוב על זה. רבי יויסי אומר, הבאנו זה המשנה באבות, וכל מעשיך היו לשם שמיים. בדרגה הגבוהה, בדרגה המושלמת, מה שצריך להיות, זה רחוק מאיתנו. אנחנו לא שם. אבל בדרגה המושלמת, מה שנהיה בסוף, לעתיד לבוא, לשם נגיע בסוף. אנחנו מתחילים את הפסיעות, כל אחד מאיתנו רחוק מאוד מזה, אבל אנחנו מתחילים את הפסיעות לכיוון, כדי להגיע לחיפה, מפה צריך להתחיל ללכת צפונה, להתחיל. עד מתי נגיע? לא יודע, אבל מתחילים. אבל מי שנמצא פה עכשיו מתחיל ללכת דרומה, לחיפה לא יגיע. סגור, כי חיפה היא בצפון, אין מה לעשות. אנחנו בסך הכל מפנים את הפנים שלנו, עוד לא זזים. מפנים את הפנים לכיוון הרצוי. דע, מאין, באת, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אתה יודע לאן אתה הולך? כל אחד מאיתנו, אנחנו עובדים, רוצים לעבוד את השם. לאן, לאן? מה זה לעבוד את השם? תמיד אני אומר לכם, יש הרבה כל מיני דרשות כאלה, מדברים, מלהיבים את הציבור, להתחזק, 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 כולם רוצים להתחזק. אבל, וכולם יוצאים מסוף השיעור אש להתחזק.
משהו אחד, שכחו להסביר להם מה זה להתחזק. אז הוא רוצה להתחזק, הוא לא יודע מה לעשות. מה זה להתחזק? תחזק, תחזק, חזק. חזק, חזק ולהתחזק. מה זה להתחזק? אז אנחנו מסבירים בעברית פשוטה. רגע, רגע, בוא נבין. אתה בן אדם. מה זה בן אדם? גוף, נשמה. שזה אומר, מישהו פה עובד אצל מישהו, זה שיתוף פעולה של שניים. הנשמה לא יכולה לקיים מצוות בלי הגוף. הגוף לא יכול לחגוג בלי הנשמה. תוציא לו את הנשמה מהגוף, הגוף מת. עכשיו, מישהו פה עובד אצל מישהו. איך זה אצלך? לפעמים ככה, לפעמים ככה, כמה ככה, כמה ככה. כל אחד יעשה עצמו אולטרסאונד, יבדוק את עצמו. אתה מסוגל לייצר ביום דקה, 60 שניות, נקי, גוף עובד אצל נשמה. כך סידור, תגיד, שם יחוד קודשה בריחו, ושכינתי, מה שהנוסח, תגיד, שזה בעצם, זה המילים האלה, מחברים את כל העולמות. אתה עכשיו עובד למעלה, כלפי מעלה. אתה מסוגל? 60 שניות, תן 60 שניות. קשה לך 30 שניות. 10 שניות. תן משהו שלפחות ביום הזה, תשים וי אחד לפחות. היום הזה, 10 שניות, הייתי עם הפנים לכיוון הנכון. שאר כל הזמן, לא עם הפנים לכיוון הנכון, הייתי על הפנים. בסדר. אבל התחלתי. יש כיוון, יש מחשבה, יש דרך. לפחות, אני לא משקר את עצמי על שאר היום, איפה אני טועה? אתם יודעים, אם אדם טועה והוא לא יודע שהוא טועה, אין סיכוי בעולם שהוא יתקן את הטעות. קודם כל תבין איפה הטעות. זה עבודת השם, ללמוד, ללמוד, זה תורת חיים, צריכים ללמוד את הדברים האלה. ברמה הכי גבוהה זה, אמר רבי יוסי, וכל מעשה חיו לשם שמיים. כל מעשה שאתה עושה, אתה רואה, אני עושה את זה ככה עם היד, שם שמיים. אני לא עושה לשם שמיים, אבל ככה הוא רוצה. כל מעשיך, אתה סוגר את העין, פותח את העין, לשם שמיים. תסתכלו בתורה, בתורה זה כל הזמן כתוב. גם אצל צדיקים, גם אצל רשעים. אדם מסתכל לאיזה מקום בתורה, איך כתוב את זה? וישא עיניו, וישא את עיניו ויר. וישא את עיניו ויר. מה זה וישא את עיניו? וישא את עיניו, הוא נושא אותה, מרים אותה, ואז הוא רואה. מה, ככה זה עובד? אנחנו כל הזמן ככה. אנחנו מרימים את העיניים. כשבני אדם היו בני אדם, פעולת ראייה הייתה פעולה שכלית. רגע, רגע, עכשיו צריכים להסתכל. הוא מרים את העיניים ומסתכל. וישא את עיניו היער, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וישא את עיניו היער, והנה עיל אחר נאחז בסבך. וישא את עיניו היער. מרים את העיניים כדי להסתכל. זה לא העיניים כל הזמן כמו, לא יודע מה, פריסקופ, שוטט. זה לא עובד ככה. וכל מעשה היו לשם שמיים. אתם מבינים כמה זה רחוק מאיתנו? אבל לפחות בן אדם, כן, הוא נוסע עכשיו, כן, הוא נוסע באוטובוס, הוא לא יודע מה, ברכבת. ובעצמו, עכשיו אני, הגוף אצל הנשמה, 10 שניות, עיניים עצומות. מה יש? מה קרה? תראו, עצמות היה 10 שניות, זה יראה כמו הרבה זמן. תראו כמה קשה להשתלט על הגוף, כי העיניים רוצות להיפתח. קשה. קשה. אבל לתת משהו, אבל לדעת מי עובד אצל מי, אני אצל הגוף או הגוף אצלי. מי עושה מי? מי עושה מה? כי אם שמור תשמורון את כל המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווה אתכם לעשותה, לאהבה את השם אלוקיכם, ללכת בכל דרכיו ולדבקה בו. דבק. צמוד. צמוד. ברגע שזה לא דבוק, זאת אומרת, אם יש רווח, יש בועות אוויר באמצע, אז ההדבקה לא מושלמת. זה כבר לא דבוק. דבוק זה 100% דבוק. אחרת זה לא יחזיק. לא יחזיק, ולדבקה בו, לשם נגיע. כדי להגיע לשם, צריכים להתחיל. בשביל זה אנחנו לומדים, פה מתחילים. אם נסתכל על הפרשיות שלנו, בעלותך, שלח, קורח, אתם תראו שזה, יש נושאים עיקריים בפרשיות. פרשת בעלותך, זה תאווה. קברות התאווה. והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה. וישוב ויבכו גם בני ישראל. זה התחיל עם האספסוף. וזה אספסוף? לא יודע. ואחרי זה גם בני ישראל בכו. ויאמרו, מי אכילנו בשר? אף אחד מאיתנו לא רעב. מקררים מלאים כל טוב בכל בית. בכל בית. לא רעבים. אבל הבוכים, מתי נעשה על האש? Welcome to קברות התאווה. הנה, זה קברות התאווה. מה חסר לך משהו? מה עכשיו על האש? מה חסר? אתה רעב? לא רעב אפילו. תכנן לעוד שבוע. אתה רעב? אתה לא רעב עכשיו. אתה שבע. יש הכל. רוצים עוד.
זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישויים, את האבטיחים, את החציר, את הבצלים ואת השומים. ואתה נפשנו יבשה, אין קול בלתי אל המן עינינו. היה להם את המן, המן על אותם של הכל. אמרו, נפשנו יבשה, יבש, יבש, כל היום מן, ארוחת בוקר מן, ארוחת צהריים מן, ארוחת ערב מן, ארוחת שבת מן, פסולה שלישית מן, ולבי מלכה, מן. די חלס עם המן הזה, נשבר, רוצים קצת גיוון, תביא בשר. זה מה שהם רצו. אומר הרמב"ן, מה זה הדבר הזה, הספסוף אשר בקרבו יתעברו תאווה? שלא היה להם חיסרון במדבר, כי היה להם המן לסובע, והיו עושים בו מטעמים שונים בטעם חשוב מאוד קשה לספר. הרי המן יכלו לעשות אותו טעם על האש, טעם מעושן, טעם לא על האש. כל הטעמים שהיה להם הכל במן, לא היה חסר כלום, המן זה היה הכל. מה היה חסר להם? מה זה? התאהבה למה? הרי המן היה הכל, כל אחד דמיין, זה בשולחן יושבים, כולם מקבלים צלחת מן, אחד רוצה פיצה, פיצה, אחד רוצה בשר, בשר, אחד רוצה זה, הכל היה להם שם. מה הבעיה? למה הם התאהבו? אומר הרמב"ן, אבל המשילו בנפשותם תאווה רבה כמתאווים לאכול הפחמים והאפר והמאכלים הנבעשים. אומר הרמב"ן, זה כמו שבני אדם הם רוצים להתאוות. יש לו הכל, לא חסר לו כלום. אתם תראו, יש אנשים שהם עושים דברים מוזרים. עכשיו, אם הוא עושה את זה, הוא נהנה מזה. אתה אומר, בוא נראה, חסר אדם בורג. תגיד, חסר לך משהו? מה אתה עכשיו הולך? אני אתן לכם דוגמה. אני לא יודע, אליי זה מדבר. אנחנו עכשיו כבר קיץ, חם, אזור המרכז. כן, אחוזי לחות גבוהים. צאו החוצה פה, תראו, יש חבר. כולו מים, כולו מים. סובל. מה נסגר עם האיש? אז הוא אגיד לך, זה בריאות. תגידו לה, בריאות, תהיה בריא, מה איתך? זה לא בריאות. זה בריא, זה נכון. וזה חשוב ללכת, זה נכון. אולי אפילו גם לרוץ. זה יושב שם נקי? לא. יש פה איזושהי אידיאל פה, משהו מורכב כאן. העיסוק המוגבר הזה, זה ערך. בריאות של הגוף זה לא ערך, אלא זה אמצעי. כדי לעבוד את השם צריכים גוף, והגוף צריך גוף בריא. שמור על הגוף הבריא, תעשה הליכה כשצריך, תאכל אוכל בריא, תעשה כל מה שצריך, תפעל את עצמך נכון. אבל זה לא ערך בפני עצמו ספורט. פה אנשים מוכנים לסבול בשביל זה, אבל זה לא נעים. אבל ברגע שעושים איזה אידיאל, זה כמו שאנשים ימציאו ש... טעים לאכול דברים לא טעימים. אומר הרמב"ן, היה להם הכל. אבל הם ימציאו תאווה חדשה, כמו שאנשים יתחילו לאכול דברים לא טעימים. אומרים לך, מה, אתה לא מבין, זה טעים. זה טעים. זה טעים, זה הכי טעים. אתה אומר, זה לא טעים, זה מגעיל. אתה לא מבין. זה טעים. זה טעים. זאת אומרת, תאווה במקום הנוראי שלה, יכול לקראת אנשים כמו דור המדבר, אין שום מושג מה זה דור המדבר, זה אנשים שראו קריעת ים סוף. כן, ראתה שפחה עליה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אפשר לקחת אנשים בדרגות, כן, שראו מעמד הר סיני. רואים את הקולות. כן, איך, כן, אנחנו יודעים לשמוע קול, לא לראות קולות. איך רואים קולות? לראות קולות, כאילו, ראו את הקול יוצא מהשכינה. הם ראו קולות מה שהעין לא יכולה לראות, הם ראו את השכינה. נביאים לא רואים את זה. זה האנשים האלה, הם ממציאים לעצמם תאוות. אז אני קשה לי להגיד לכם מה היה שם. אבל אני אומר, בואו נעזוב רגע את האנשים היקרים האלה בצד. עזבו את דור דעה, אנחנו לא יודעים מה היה שם. אבל בואו נסתכל על עצמנו. מה אנחנו, לא כאלה? חסר למישהו משהו, ואנחנו מייצרים לעצמנו דברים חדשים. דברים חדשים. פרשת שלח. פרשת שלח זה כבוד. שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען. אם תסתכלו בחומש דברים, כשמשה רבנו מדבר על חטא המרגלים, אז הוא מדבר עליו בהקשר של ותקרבו אליי כולכם, כך הוא אומר, ותקרבו אליי כולכם. ותאמרו, נשלחה אנשים, נטו אותה. ותקרבו אליי כולכם, אומר רשי על המקום. מה זה אומר, תקרבו אליי כולכם? מה רשי, מה התורה התכוונה שם? אומר משה רבנו, ככה רשי מסביר, ותקרבו אליי כולכם בערבוביה.
ולהלן הוא אומר, ותקריבון אליי כל ראשי שבטיכם וזקניכם, ותאמרו, הנראנו, אותה קריבה הייתה הוגנת. ילדים מכבדים את הזקנים, וזקנים מכבדים את הראשים. יש צורה שמתקרבים למשה בנו לדבר. קודם כל הראשים, אחרי זה הזקנים, אחרי זה הצעירים. יש צורה. כשביקשו להביא שלוח מרגלים, ותקריבון אליי כולכם. מה זה כולכם? בלגן. כולם הגיעו בירבוביה. אומר רשי. אבל כאן, ותקרבון אליי כולכם בירבוביה, ילדים דוחפים את הזקנים, זקנים דוחפים את הראשים, רוצים, כולם צועקים. מה זה קשור לסיפור? היה גם בעיה בכבוד. הקטנים לא ענדו כבוד למבוגרים. כשיש תמונה בעם ישראל שהקטנים לא נותנים כבוד לזקנים, והזקנים לא נותנים כבוד לראשים, הכוונה לרבנים, בסוף זה גם לא נותנים כבוד לבורא עולם. מה הם מבקשים? מרגלים לארץ ישראל. לא, ברור לה אומר לכם, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ טובה, מה מרגלים? אתם לא סומכים עליי. את מצרים מוצאתי אתכם, מתן תורה, קריאת ים סוף, הכל סידרתי לכם. מה אתם הולכים לבדוק? עכשיו, לבדוק מה הסחורה? אתם לא סומכים על בורא עולם? משהו פה השתבש. ראו את זה איך שהם ניגשו לבקש את זה. כולם דוחפים את כולם, אין כבוד לשום דבר. אומר הזוהר הקדוש. המרגלים עצמם, העשרה מרגלים שחטאו בלשון הרע. מה הם חשבו בראש? היו כולם אנשים, אומר הזוהר הקדוש, כולם אנשים, כולם היו חשובים, וכולם היו צדיקים באותה שעה. משה רבנו לא בחר בררה, ככה אנשים דה בסט. איך הם עשו דבר כזה? אומר הזוהר הקדוש. ידעו אותם האנשים, אנחנו נכניס את, ארץ, את עם ישראל לארץ ישראל, מה יקרה? אנחנו נשיאים במדבר, פה אנחנו הראשים, האחראים על עם ישראל. ניכנס לארץ ישראל, בארץ ישראל אין נשיאים. אין נגמר הסיפור הזה, כל שבט, כל אחד, מלך לעצמו. אין יותר. מי ינהיג אותם? מי ינהל אותם? מה יהיה איתם? לא טוב לעם הזה, מכירו את הסחורה, לא טוב לעם הזה להיכנס לארץ ישראל ככה כמו שהם. עדיף במדבר איתנו, שאנחנו נשגיח עליהם. היה פה איזה נעימה אומר הזוהר הקדוש של עצה רעה של כבוד. כל הסיפור שם היה, לא נתנו משקל נכון לדבר הנכון. הם קצת, הנשיאים קצת נתנו את עצמם לתוך העניין. עם ישראל, שוב, קשה לדבר על אנשים שאנחנו לא יודעים מי הם ומה הם ואת הדרגות שלהם. אבל ככה בחזל, ברשי וזה, הסוגיה שם הייתה סוגיה של כבוד. מגיעים לקורח, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי ודתן ואבירם, בני אליה ואורן, ויקומו, כיום משה רבינו. בקצה הגמרא מספרת שהגיע איזה, ההוא תאי היה איזה רואה ערבי אחד, הוא בא לאחד החכמים, אמר לו, בוא אני אראה לך איפה בלועי קורח, אלה שקורח נבלעו, איפה הם נמצאים. אז הוא ראה לו שתי סלעים שיוצאו משם אשן. אמר לו, בוא שים אוזן, תקשיב. הוא שמע צועקים שם, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדעים, אנחנו שקרנים. הם אמרו, משה משקר, משה משקר. וגם בך יאמינו לעולם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו במעמד הר סיני, וגם בך יאמינו לעולם. לא עוברי הרבה זמן, כמה חודשים אחרי זה, קורח מגיע ואומר שמשה משקר. אתם מבינים מה דבר כזה? אפשר להבין דבר כזה? מה היה שם? קנאה. קנאה, ככה אמר השם מביא. זה לא אמר השם מביא, זה חז"ל. אמר קורח לקהת, היו ארבעה בנים, אמרם יצהר, חברון ועוזיאל. אמרם היה גדול. אז משה רבנו ואהרון הכהן, זה בנים של אמרם, מגיע להם, כל הכבוד. זה מלך, זה כהן גדול. מגיע, אח הגדול, יש כבוד. אבל הבן אחרי אמרם זה יצהר. אחרי זה יש חברון, אחרי זה יש עוזיאל. אומר קורח, אני, משהו פה לא מסתדר לי. אחרי אמרם, זה יצהר. יצהר זה אבא שלי. מי הדרגת חשיבות הבא, אחרי משה אהרון, זה אני קורח. עכשיו, קורח היה אדם גדול בפני עצמו. הוא אומר, אז הג'וב הבא, זה אני. פתאום, משה רבנו מדלג. הוא מדלג על יצהר, הוא מדלג על חברון, והוא מגיע לבן הרביעי של קהת, לעוזיאל, אליצפן בן עוזיאל, הוא יהיה נשיא שבט הלוי. אומר קורח, סליחה, זה הג'וב שלי. נתקנה, כך אומר רשי. אמר קורח,
אחרי אבא ארבעה, אמרם הבכור, נתנו שני בניו גדולה, אחד מלך, אחד כהן גדול. מי ראוי ליטול את השנייה? לא, אני שאני בן יצהר, שהוא שני לאמרם. והוא מינה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם. הרי אני חולק עליו, הוא מבטל את דבריו. וזה מה שמתחיל רשי. אומר הכוח לחלוק על משה רבינו, נתקנה על נשיאותו של אלי צפן. פשוט קינה. תאווה בדור המדבר, דור גבוה מאוד. תאווה לבשר שלא ברור בדיוק מה זה התאווה, התאהבו לשטויות, התאהבו כמו לכל חול, המציאו תאווה, כי היה להם הכל. המציאו את האהבה. התאווה הזאת לאן הביאה אותם? לקברות התאווה. אתם מבינים מה זה? קבר? הם מתו. תאווה גמרה אותם. המרגלים עם כבוד ועם ישראל, כולם שם מתו. אין אחד שנכנס לארץ ישראל. ארץ ישראל זה מקום העבודה, פה זה התכלית, מי שלא מגיע לפה לא עשה כלום. הם מתו שמה. מחלוקת בחזל, אם יש לי בכלל חלק לעולם הבא. על מה? כבוד. קורח? קנאה. קנאה. עכשיו, לא שתגידו שהוא היה עשיר גדול. יש כזה ביטוי, עשיר כמו, עשיר כקורח. קורח היה עשיר גדול, אחד מעשירי העולם. היה יותר עשיר משה רבינו. היה מיליארדר, ביל גייטס כזה היה. מה? מה הלחץ? מתואני הארון. היו ארבעה אנשים שיקחו את ארון הברית. זה היה כיבוד רציני. היום על פתיחה של היכל, כמה אנשים ישלמו. שם זה להחזיק את הארון, הארון הברית, לוחות הברית, בשביל להחזיק את זה. כוח היה אחד מהם, היה חסר לו משהו. הגיע קנאה, חרפנה אותו, הפכה אותו, איבד הכל. איבד הכל, נבלע חי. עם בריאה, בריאה, כן, עם בריאה יברא השם, פצתה הארץ את פיה. כשבו אנחנו מבקש בריאה, הארץ תבלע אותם. קורח וכל עדתו. אתם מבינים לאן מגיעים ממידות, מדברים, תאוות, מידות? כשזה המערכת לא בנויה נכון, אמרנו, יש גוף ושני שמה, מי עובד אצל מי? כשהאיזון מופר והגוף מתחיל לשלוט? על שטויות, אי אפשר להבין את זה, על שטויות. אנשים יש להם הכל רוצים בשר. מה, אין לך בשר? מקרים עלי בשר. היה להם מן, בלי לבשל, בלי כלום, רק במחשבה, מה שאתה רוצה אתה מקבל. המן היה הכל, מה אתם רוצים עוד בשר? אין, הגוף משתלט, ברמות שלהם לא משנה, הגוף משתלט, אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר, זה הגיע לקברות התאווה. פרשת שלח, הפרשה אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אומר לכם, אני מכניס אתכם אל הארץ, מה אתם דואגים? את מצרים כיסחתי, את הים גבקעתי, מה הלחץ עכשיו? במדבר, מה, נסלב, הכל מסודר לכם. מדליק לכם תאום, חבר לכם, יש מזגן, כל הזמן, ניכנס לארץ חלק, מה הלחץ? לא רוצים מרגלים. מה אתם מרגלים? אתם לא סומכים? אין לכם, אצלכם הקדוש ברוך הוא והשכן אותו דבר. הוא אמר, צריכים לבדוק, הוא אמר, צריכים לבדוק. העסק משובש. הכל הולך שם עם... ותקרבו לנקוחים, זה דוחף את זה, הזקנים את הצעיר, הילדים, הכל שמה. אין כבוד, אין כבוד לכלום. אין כבוד, מגיעים לאבד הכל. כולם מתו במדבר. מגיל 20 עד 60, כולם מתו, 40 שנה נשארו במדבר, כולם מתו, לא נכנסו לארץ. איבדו את זה. ויכול להיות שאיבדו גם את העולם הבא. על מה? מה היה חסר להם? הכל היה להם. הקדוש ברוך הוא מדבר איתם. יש להם את משה רבנו פה אל פה, אדבר בו, והרי ולא בחידות. תמונת השם יביט. הם ראו שכינה כל הזמן. על מה הם? הם לא סולחים על ברור עולם. מילא אנחנו באמת לא רואים כלום ושום דבר. אבל הם, כשהאיזון מופר, זה קטסטרופה, היא מעבר לפינה. קורח? חזל משתגעים, חזל אומרים, קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? הוא חזל שהתקנה, הוא קינה. מה, מקנאה בן אדם הולך, שורף את עצמו לגמרי, מאבד את הכל? כן, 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 כן. מה, אין לו שכל? מה, הוא אידיוט? חזל שואלים, קורח שפיקח היה, לא מצליחים להבין, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, וגם בחי אמנו עולם, והוא חולק על משה רבינו? אפשר להבין דבר כזה? אי אפשר להבין את זה. כן? סוגיות, כן. אדם הראשון, שאנחנו בכלל לא מבינים, אכל מעץ הדעת, חזל אומרים, מין היה? כופר, אכל מעץ הדעת. תגידו, עץ הדעת, אסור לאכול, נגיד, זה לא כשר. אכל לא כשר, לא, כופר. לא הגזמנו? כן, במגרש הזה, אם אתה מגיע, אתה בודק טוב טוב, זה מגיע עד שם. באותו רגע אין בורא, כאילו אין בורא. אתה מפחיד לחשוב. זה סוגיה אחת.
אז אנשים חושבים, כן, הרמח"ל אומר את זה, אי אפשר, אילולא שזה כתוב, אי אפשר לנו להגיד דברים כאלה. הרמח"ל אומר, מביא את חז"ל, זה חז"ל. לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם עריות. אנשים שאומרים לך, אין אלוקים, זה לא בדיוק מטריד אותו אם יש אלוקים או אין אלוקים, הוא רוצה משהו אחר. הוא רוצה לעשות מה שבא לו, הוא רוצה לעשות מה שהגוף שלו רוצה. אז הוא אומר לך, אין אלוקים. אבל לא הבעיה שלו עם אלוקים, הבעיה שלו עם הגוף, הוא לא מתגבר על הגוף שלו. אז הוא אומר לך, אין אלוקים, זה מכשיר לו את הכל כבר. הוא עושה מה שהוא רוצה. אז לא בגלל שאין אלוקים הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא אומר שאין אלוקים כי הוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה. זה בקיצון. בלא קיצון, באמצע, בבינונים זה אנחנו. בימים הטובים שלנו, בכישלונות הקטנים, בכישלונות הגדולים. אבל זה המשחק, פה זה נמצא. ויחל נוח איש האדמה, והייתה כרם. אומרים חז"ל, מה זה ויחל נוח? נעשה חולין. נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו, ואת האלוקים מתהלך נוח. אדם אחד יוצא מדור המבול, דור של השמדה. אדם אחד צדיק. נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוקים מתהלך נוח. יוצא מהטבע, אחרי שנה של מסירות נפש לכל העולם, יוצא מהטבע, נוטע כרם. ויחל נוח, מה זה ויחל? נעשה חולין. היה צדיק, נעשה חולין. ויחל נוח, איש האדמה. מאיש אלוקים, מאיש צדיק, נהיה איש האדמה. פלח. מה קרה? צלילה? איך הוא רואה דבר כזה? אומר הילקוט שמעוני, למי אוי, למי אבוי. כן, אוי ואבוי, למי? אמר רבי סימון, בואו ראה, י"ג ווי נאמרו ביין. ויחל נוח איש האדמה, ויתה כרם, וישת, וישקר, ויתגל בתוך העולו, ויער חם, כן, שם כתוב שוירקנן, ויגד, ויקח, ויסעו, וילכו, ויחסו את אביהם, ויקץ, וידע, נוח, מה שהיה לו בנו הקטן. כמה ווין, וו, זה אומר וי, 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 על מה? על היין, יין, יין. ובא שלמה ופרש בחמתו, למי אוי, למי אבוי, לזה שהוא שיקור, וי לו, וי לביתו ולאבותיו. נוח, איש צדיק, איך, איך? לרגע אחד קטן, האיזון מופר, 13 לבים נבבים נאמרו ביין, איפה מנוח, נוח. זה בדיוק הדוגמה מהאיש צדיק. אנחנו לא יודעים מה היה איתו, קשה להבין, לדעת. והייתה כרם, אומר המדרש, בשעה שהיה הולך להיות הכרם, פגע בו שיד השמדון. יש איזה שד אחד, קראו לו, שקוראים לו שמדון. לא מכיר, לא יודע. ויש כזה דבר. אמר לשוטפי מאחד, בוא נהיה שותף. אתה נוטע הכרם, חזק וברוך, עולם חרב, בוא בונים אותו מחדש, בוא נעשה שותפים. אבל אמר לו, אבל תיזהר שלא תבוא לחלקי. אם אתה בא בחלקי, אני חובל. בנטיית כרם היה פה איזה שיתוף פעולה עם שד, אני לא יודע מה זה אומר. אבל תודו, כן, בלי להבין כלום, זה מבין שזה משהו לא סימפטי. זה נוח, איש צדיק. איך מגיעים לדברים האלה? משהו קטן מופר. הכיוון פתאום גוף עובד אצל נשמה, משהו פה נכנס איזה גרגר אבק בדרגות ההם. אצלנו, בדרגות שלנו, זה ערמות, שכבות של תאוות. שמשון הגיבור. שמשון הגיבור, איך אנחנו רואים על זמן? וואו, מאוחר. שמשון הגיבור היה נביא. היה נזיר מרחם, קדוש עליון. וישכב שמשון עד חצי הלילה, והיה קם בחצי הלילה, ויחוז בדלתות שער העיר ובשתי המזוזות, ויסיים עם הבריח, וישם על כתפיו ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. הוא היה, אני לא יודע אם זה היה או בעזה או ב, לא זוכר, באיזה עיר, אחד מערי פלישתים זה היה. הוא היה שם, ואחרי משהו, לא משנה מה היה, לא ניכנס לתוך הסיפור. הם רצו להרוג אותו, הוא חיכה עד אמצע הלילה, אמצע הלילה הוא קם. אתם יודעים מה זה שער של עיר? לכו תראו את השער של עיר העתיקה, כן? שערים כבדים. הוא בא, הרים את השערים, זה שתי דלתות עץ ענקיות, שזה מחוזק עם ברזלים. עקר את זה עם ה... את השער, עם המזוזות, מזוזות זה המשקופים. עקר את הכל, עם הבריח, בריח כמובן זה עם הווים. עקר את הכל. לקח את זה, הלך עם זה עד חברון, חברון זה הר הנגב, והעלה את זה את כל ההר עד לשם. הם קמים בבוקר, נעלמו הדלתות עם המשקופים של השער של העיר, השתגעו. אמרו להם, כן, קיבלו פקס, זה נמצא בחברון, בואו תקחו את זה משם.
זה היה שמשון הגיבור. הגיבור. והיהי אחרי כן, מספר לנו הנביא בשופטים, ויהב אישה בנחל סורק ושמה דלילה, ויעלו אליה סרני פלישתים, ויאמרו לה, פתי אותו וראי במה כוחו גדול, ובמה נוכל לו, ואסרנו לענותו, ואנחנו ניתן לך איש 1,100 כסף. נביא לך מלא כסף. אנחנו רוצים לדעת איפה הסוד של הגבורה של האיש הזה. למה אנחנו רוצים לפגוע בו? כי הוא היה עורק בפלישתים כל הזמן. אנחנו... תקראו בשופטים, זה כמה, לא הרבה פרקים, 3-4 פרקים. היה עושה טבח בפלישתים, עורק בהם, אלפים ורבבות. הם השתגעו ממנו, לא ידעו מה לעשות עם האיש. אז באו לדלילה, אמרו לה, שכנה, אני אתן לך 100,000 כסף, זה הרבה כסף. תבדקי איפה הסוד של האיש, מאיפה הוא נהיה כזה, מאיפה הכוח שלו. מה זה מאיפה? בדרך. גופה. מה זה מאיפה הכוח? מה הם שאלו? מה הם שאלו? מאיפה הכוח? מה זה מאיפה? יש לו שרירים, הוא היה בגנת כושר. עבד, ויצא מה שיצא. אז אומרים חזל, לא, זה לא היה, הוא לא היה נראה ככה, חזל אומרים. כן, חזל מספרים שרבי יוחנן ככה אומר, בלעם היה נכה ברגל אחת. זה מה... שהאתון מחצה לו את הרגל בקיר, שברה לו את הרגל, נהיה נכה, זהו. מאז הלך עם קביים. זה כתוב, הילך שפי. שפי, זה הרמית שף, שף זה דבר שיוצא מהמקום. יצא לו הרגל מהמקום, קצוע נכה ברגל אחת. יעקב אבינו אומר על דן, יהי דן, שפיפון. שפיפון עלי אורח. כאילו זה שפי, אבל פעמיים, דאבל. שפי, שפי. זה נאמר על מי? הוא התנבא על שמשון הגיבור, שהיה משבט דן. שמה? הוא היה שפיפון, היה נכה בשתי רגליים. ולכן שפיפון זה נחש, הוא הולך על כחונו, אין לו רגליים. הוא היה נכה בשתי רגליים. בקיצור, אם הייתם רואים, כן, את שמשון הגיבור, הולך שם מהעיר, זה תמנע, לא זוכר איזה עיר זה היה, של הפלישתים, עם השתי השערים, עם המזוזות, עם המשקופים ועם הבריח, הייתם רואים נכה על כיסא גלגלים, מרזיק את הזה ככה על הגב ומתגלגל. ככה נוסע, מתגלגל. הוא היה נכה. האיש נכה. הם אמרו, הנכה הזה, אין לו כוחות, אין לו כוח. איך הוא עושה מה שהוא עושה? הרג אריה, כתוב עם לחי של החמור, הרג אלפים של פלישתים. עכשיו תחשבו, זה משהו הרי זה, תחשבו צבא מול אחד כיסא גלגלים שהוא נותן להם מכות. זה משהו לא הגיוני. אמרו, מאיפה הכוח שלו? הם השתגעו, זה לא היה משהו פיזי, זה היה משהו רוחני. הם לא ידעו איפה זה נמצא, על מה זה יושב. ביקשו מדלילה, וזה, יש את הסיפור, מה היה שם? שמשון חיגר בשתי רגליו היה, שנאמר שפיפון עלי אורח. היה חיגר בשתי רגליו, היה נכה. טוב. והנביא מספר, אז זה מדובר פה על נכה שהוא קדוש עליון, והגבורה שלו זה גבורה רוחנית. על זה מדובר פה, זה האיש. בשביל זה הבאתי עד כאן. עכשיו תראו את הקטע הבא. פרק י' ד', מה כתוב שם? ויעל ויגד לאביו ולאמו, ויאמר, אישה ראיתי בתמנתה מבנות פלישתים, ואתה, קחו אותה לי לאישה. הוא בא לאביו, אמר להם, תשמעו, ראיתי איזו אישה אחת בפלישתים, אני רוצה להתחתן איתה. ואומר לו, אביו ואמו, האין בבנות אחיך ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים? שמשון, תבינו, הוא היה שופט, הוא היה צדיק, הוא היה אחד מהשופטים, היה רב גדול, תחשבו, הוא רב הכי גדול בארץ. הולך מתחתן עם איזה ערבייה. ערבייה הבאתה לנו, מאיפה הבאת אותה? מה זה הדבר הזה? אמרו לו, אתה חסר בנות יהודיות טובות, כשרות? אתה רוצה לתחתן עם איזה פלישתית? ואומר שמשון אל אביו, אותה קח לי, כי היא ישרה בעיניי. אמר לו, ככה אני רוצה. רגע, תראו בדיוק מה זה. ואבי ואמו, ככה הנביא מעיד, זה שמואל הנביא כותב את זה. ואבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא. זה יש לו נבואה, השם אמר לו לעשות את זה, זה לא שהוא רוצה. יש לו נבואה, לך תיקח אחד מפלישתים. כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. ובעת ההיא פלישתים מושלים בישראל. המצב היה שעם ישראל סבל מרורות מהפלישתים. ושמשון הגיבור היה אמור להיות זה שיגאל את עם ישראל מהפלישתים. עכשיו, צריך קייס, צריך פה איזה תירוץ, לך לפגוע בהם. תקראו בנביא את הסיפור שם. אז משמיים, השם אמר לו, תתחתן עם מישהי מפלישתים,
ואז הם יעשו, הם ירמו אותו, תקרו בסיפור מה שהיה שם, ואז יהיה לו תירוץ למה לפגוע בפלישתים. זה הסיפור שם. הסוף של שמשון זה, שבסוף הוא גילה לדלילה איפה הסוד של הקדושה שלו, שבועי נזיר בסערות. וגיחלו את הסערות, אז פרחה לו הקדושה. אז פרחה לו הגבורה. ואז הפלישתים תפסו אותו וניקרו את עיניו. עברו אותו מהעיוור. ואז הם לקחו אותו שם באצטדיון שם בפלישתים, ואז הוציאו אותו, רצו לבזות אותו, לצחק. אמרו, תביאו את פלישתי, את שמשון, ויצחק בפנינו. יעשה הופעה. ואז בשמשון הגיבור התפלל הקדוש ברוך הוא ואמר לו, תן לי ניקום נקמה בפלישתים, באחת, הם ניקו לי שתי עיניים. אז אני רוצה שכר של עין אחת, תן לי שכר, אני ניקום בפלישתים, עין אחת אני שומר לי לעולם הבא. ואז הוא ביקש מזה שליווה אותו, היה עיוור. אמר לו, תביא לי, תביא אותי בין שתי עמודי התווך, העמודים שהבניין עומד עליהם. זה היה בניין מלא קומות. הוא אחז, לפת את שתי העמודים, התפלל להשם, ואז הוא הפיל את הבניין עליו, כולם נפלו, וכתוב שיותר אנשים הרג במותו מאשר בחייו. משהו. ויוחזו פלישתים וינקרו את עיניו. ויורידו אותו עזתה ויעשרו בנחושתיים והיא תוכן בבית האסורים. ואחרי זה הוא נקם בהם במה שסיפרתי לכם. אומרים חז"ל, הגמרא מסרת סוטה, שמשון בעיניו מרד, הוא מרד בקדוש ברוך הוא בעיניו. רגע, רגע, מי מדובר פה? מדובר פה על אדם שכשהוא מתפלל ואומר לקדוש ברוך הוא תן לי בשכר אחת מעיניי, נוצא פה להפיל בניין. והשם שומע לו. אז לא מדובר פה על איזה מישהו סתם. והשופט, היה קדוש עליון. אומרת הגמרא, שמשון בעיניו מרד, שנאמר, ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי, כי היא ישרה בעיניי. לפיכך, ניקרו פלישתים את עיניו. לכן מידה כנגד מידה, העונש שלו היה שניקרו לו את העיניים. כי הוא מרד בעיניים. שואלת הגמרא, אתה אומר שהוא מרד בעיניי, אבל הנביא הרי מעיד, והכתיב ואבי ואמו לא ידעו כי מהשם הוא. היה לו ציווי להתחתן עם פלישתית. זה לא עבירה מה שהוא עשה. מהשם הוא, ככה שמואל הנביא כותב, ואבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא, כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. זה רק היה בשביל שיהיה תירוץ לפגוע בפלישתים. הוא עשה את זה כי השם הוא עשה. אז מה אתה, למה הענישו אותו על זה שהוא הלך בעיניו? אומרת הגמרא, כי אזל, מי הבטר ישורתי אזל? זה נכון, הוא עשה את זה כי השם אמר, אבל אחרי שהשם אמר, הוא הפעיל גם את העיניים. ועל זה אומר, מדבר הרד"ק. הרד"ק, רבי דוד קמחי, שם בנביא. אני אקרא לכם גמרא עכשיו, אבל תראו את הרד"ק. יש לי תמוה, הוא שואל. היאך מי שציווה עליו הבורא יתברך להיות קדושתו מן הבטן? כן, שמשון זה היה נזיר, יותר מנזיר רגיל. כי כבר אמא שלו הצטוותה לנהוג מנהגים של קדושת נזיר, כי הוא היה נזיר עוד בעובר. אין נזיר כזה, זה נזיר מיוחד. איך נטמע בבנות פלישתים? איך יכול להיות שכזה צדיק התחתן עם ערבייה? איך זה יכול להיות? פלישתים זה גועל נפש. איך יכול להיות? אני קורא את זה בקיצור, מי שרצה יראה את זה בארוכה בפנים. אומר הרד"ק והנראה שהוא גייר אותם, בטח שהם התגיירו. הוא לא התחתן עם גויה. רב צדיק התחתן עם גויה, אז ודאי שאסור. גם השם לא יגידו להתחתן עם גויה, אין דבר כזה. הוא גייר אותה. וישיבה לדעת ישראל. כי חלילה משופט ישראל ומושיען להתחתן בפלישתים. ועל זה הוא מוכיח, ולא נמצא בכתוב שנענש על זה. אם הוא היה מתחתן עם גויה, מה השם לא היה מעניש אותו? בטח שהיה מעניש אותו. על מה כתוב שהוא נענש? שניקרו רק את העיניים שלו. את העיניים, היה משהו עם העין. אבל לא עלו על עצם זה שהוא התחתן. וחוץ מזה הוא מוסיף, והיה הבורא יתעלם מצליחו בשר, בכל אשר יפנה. גם אחרי שהוא התחתן עם בנות פלישתים, דלילה זה הייתה נראה לי השנייה או השלישית. השנייה אני חושב. השנייה באמצע לא הייתה עוד אחת. הוא המשיך ועשה חיל. אם הוא היה חוטא והיה מתניעת תמה, הקדושה שלו הייתה מיד פוקעת. לא, רואים שהוא עד הסוף נשאר. זה לא היה, כי הוא גייר אותם, זה בזה ספק, הוא גייר את כל הבנות האלה.
וכן אמר הכתוב, כי מהשם היא, כלומר, לקחתו אישה מבנות פלישתים, ורצון הכל התברך היה בזה, זה היה רצון השם, שהוא התחתן עם פלישתית. אבל עונש נקירת עיניו, לפי שאמר, אותה כך לי כי היא ישרה בעיניי. אז למה נקרו לו את העיניים? על המילים שהוא אמר. הוא אמר לאבא שלו, אבא שלו אמר לו, מה חסר בנות יהודיות טובות, למה אתה לוקח? אז הוא לא אמר לאבא שלו, זה משמיים. הוא אמר, אותה כך לי כי ישרה בעיניי. בעיניי, ככה היא מוצאת חן בעיניי, תפס לי טוב בעין, איך שהיא נראית. אופה. ידמה, אומר הרד"ק, תראו את העדינות. כאילו, זה דומה, זה נדמה, כי חשק בה ליופיה. למה הוא לקח אותה? כי השם אמר לו. אבל כשהוא ראה איך היא נראית, היא הייתה יפה, אמר, או, גם יפה. אז התערבב בתוך עכשיו הציווי של השם, כמובן אם השם לא אומר לו, לא נוגע בה. הקדוש עליון, שמשון הגיבור, היה צדיק. אבל אחרי שיש לו מצווה, אמר, או, גם מצווה וגם טעים, למה לא? ונראה לי, בתחילה הייתה כוונתו לטובה, לבקש תואנה מפלישתים, כמו שהשם ציווה. ואחר כך גברה עליו התאווה בראותו אותה וישרה בעיניו. אבל כשהוא ראה אותה והוא ראה שהיא גם יפה, אז גם, אוי, גם יפה. הוא אומר הרד"ק, הוא הפסיד את המעלה שהוא עשה את רצון השם. צדיק כזה גדול, צריך לעשות שם שמיים נקי ולדובקה בו, לא כי גם היא יפה. לא קשור, יפה מכוערת, נראית כמו פיל. מה משנה? לא לעניין בכלל. לא זה. ברגע ששמשון הגיבור הזכיר ישרה בעיניי, משהו פה נתפס, הוא הפסיד את המעלה שהוא עשה את דבר השם. אז הוא היה צריך להתחתן איתה, והוא גייר אותה, לכן הוא לא ננש על זה. הוא רק ננש על הקטע הזה שהוא ראה בעין, על העין הזאת, על העין. ישרה בעיניי. על זה ניקרו את עיניו. זה כל החטא וזה כל העונש. והפסיד כוונתו האלוקית בכוונתו הגופנית, אשר התערבה בה, ולפיכך נענש ונקראו פלישתים את עיניו מידה כנגד מידה. ורבותינו זכרונם לברכה אמרו כן. אומר הרד"ק, זה לא אני אומר, זה חז"ל אמרו את זה. אני קראתי לכם את הגמרא מקודם. שאף על גב דכתיב כי מהשם היא, השם ציווה עליו. ואף על פי כן, אומר הרד"ק, ואפילו שהוא הפסיד את המעלה הרוחנית בזה שהוא הלך אחרי העין, הוא היה חייב לעשות את זה, אבל הוא גם ירבב פה את העין. אף על פי כן, עזרו מן השמיים ונקם נקמת עיניו מפלישתים. תראו, גם אחרי שבנפילה הזאת שהוא אמר, גם יפה, בסדר, הוא רואה אותה, אמר, גם יפה, גם אשתי, גם יפה, מה יש? קדוש עליון כזה, מה עכשיו מכנס פה העיניים? לא, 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 הוא איבד את המעלה הרוחנית שלו בזה. פחד לחשוב על זה. אבל על הניקור, ועל זה ניקרו את עיניו, וגם על ניקור עיניים, על עין אחת, הוא זכה לנקום מקום פלישתים. זה היה צדיק, זה דרגות גבוהות מאוד. אבל אתם רואים, תראו מה קורה כשיש טיפה, הגוף מתערבב. הוא עושה את דבר השם. השם אמר לו, הוא עושה את דבר השם. מה יעשה? איש טוב, יפה? מה, לא יתלהב? מה, לא יגיד יפה? מה? יש רע בעיניו, מה קרה? הגוף, הנדנדה קצת מתחילה, לא יציבה, הנשמה לא מכריעה לגמרי, נכנס פה עוד משהו. לדרגות שלו, זה כבר קריטי. קיבל עונש, נקרו את עיניו. נקודתי. אנחנו איפה הדברים האלה בכלל? מה שכל מה שאני בא להראות לכם פה, כן, שהדברים הכי קיצוניים יכולים לקרות, מדברים שהם, ותמיד, כן, זה לא מתחיל מהכפירה. זה נגמר בכפירה. אנחנו נופלים בדברים בשטויות הקטנות. בא לי את זה, אתה עושה את זה כי בא לך. אנשים קונים אוכל לשבת, ערימות. יש כאלה שמהדרים כל דבר שהם בעגלה, לכבוד שבת קודש. שרו בזה דרשה. לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש. חלס לשקר. מספיק עם השקרים, איזה שבת ואיזה קודש. את זה אתה אוהב. ואת זה אתה אוהב. ואת זה אתה מאוד אוהב. ואת זה אתה מאוד אוהב. טוב שיש להביש את זה לשבת. הלוואי ונזכה להכניס משהו אחד לפה לכבוד שבת. לכבוד שבת, לא להנעת קריסן. אבל יש מצווה להתענג בשבת. כן, יש מצווה להתענג לשם השבת. להתענג וקראת לשבת עונג. קודש השם מכובד. כן, יש לי... אבל שבת, לא להתענג
באחד ימות השבוע, במקרה, בשבת. לא. כבוד השבת, זה היום שבו אנחנו הבריאים ביחד, כמו מעין עולם הבא. אבל תכניס קצת השבת לעניינים קצת. קצת השבת לעניינים, לא רק בשבת. שבת שבת, אמיתי. אנחנו צריכים את זה. אז אנחנו רחוקים מכל הדברים האלה. אני אומר, איפה זה פוגש אותנו, הדברים הגבוהים האלה? תראו, הבאתי לכם דוגמאות של קטסטרופות נוראיות. נוח מאיש צדיק תמים היה בדורותיו, הוא מסיים כנוח איש האדמה, ויחל נוח איש האדמה. שם נפרדים מנוח, כאיש האדמה. התחיל באיש צדיק תמים, איש האדמה. קברות התאווה. תאווה, רצו לאכול, היה להם הכל, המציאו איזה תאווה, בא להם לאכול עוד משהו, רצו על האש, מה קרה? רצו בשר. הם גמרו בקברים, זה נגמר שם בקברים. קברים, בתי קברות בנו שם. אנשים מתו בגלל זה. שלח לך אנשים, מרגלים, כולם מתו שם, אף אחד לא נכנס לארץ. איבדו את זה. אנחנו כל שנה, תשעה באב, בלילה הזה שהם בחו. אתם בחיתם בחייה אחת של חינם, ואני אקבע לכם בחייה לדורות. זה ליל תשעה באב. אתם מבינים מה קורה מפעם אחת? צעד יבלבלו עם הכבוד. לא ידעו לך, זה את הכבוד הנכון. בעולם אומר, אז הוא אומר. מי הוא שיגיד? יש עוד... כל שמה התערבב להם בכל ה... לא יודע מה... זהו, זה קטסטרופה לדורות. לאן מגיעים מהטיות קטנות? אתם יודעים, כשאדם נוסע בכביש, ככל שהוא נוסע במהירות גבוהה יותר, כל סטייה קלה בהגה, השם ישמור מה קורה לרכב. שיודע, מי שיש לו רישיון יודע את זה. הם במהירות הגבוהות, כל סטייה הכי קלה, הם עפו. אנחנו לא במהירות האלה, אנחנו נוסעים בקושי זזים. כן, אנחנו פול גז בניוטרל, אבל לפחות גם אנחנו בדרגות שלנו צריכים לדעת, כן? התקלות הגדולות נמצאות בדברים הקטנים היומיומיים. אנא מכם, תמשיכו לאכול כמו שאכלתם עד היום. לא לשנות עכשיו, לא להתחרפן בגלל שאני אומר פה שיעור. אותו דבר, מה שהיה הוא שיהיה. אבל אם קצת בראש, קצת בראש, זאת הצדר, אז אני אוכל. למה? למה? באמת אני צריך את כל הערימה הזו? זה באמת מה שייתן לי עכשיו? זה יסדר לי את החיים עכשיו? איפה אני נמצא? תשאל את עצמך את השאלות הנכונות. תמשיך לאכול, תמשיך לאכול. אל תפריע לעצמך, תמשיך לאכול. אבל לפחות אם קצת בתוך כדי האוכל, קצת נגיע עצמנו, פות נעשה כזה. חבל ש... טוב, לא נורא, תמשיך לאכול. היה שווה. היה שווה. תאמינו לי, היה שווה. לא, יותר מזה זה כבר שקרים, אנחנו לא צריכים לשקר את עצמנו. אנחנו אוהבים את זה, אנחנו שם, לא, כנראה בטווח הקרוב לא נשתנה. אבל מי שהתחיל עם הנחה קלה פעם ב, אולי באמת בסוף יגיע למשהו. יתחיל לזוז טיפה משהו, יתחיל... איך אומרים, אנחנו צריכים לנסוע, להגיע לאן שהוא, בוא את הפנים נזיז לשם, עוד לפני לזוז, את הפנים, להסתכל לכיוון הנכון. להסתכל לכיוון הנכון, אולי פעם תתחיל גם את הצעד הבא, הצעד הקטן הראשון, אולי תעשה לכיוון הנכון. והיה זה שכרנו.